ו' קלה פיתי חוכמה עמוד רס סמך. התחלנו לדבר על הספקות של הרדלה. אתה יכול לפתוע כאן, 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 את המזיע פה. כל מיני חיבורים שהיו אפשר להימצא, בין מה ובין, באמת נעשו ברדלה. ראינו כבר היסוד החשוב הזה, שמה שאנחנו אומרים ספקות דרדלה, זה לא זה או זה, דהיינו האם יש חיבור זה או זה, אלא כל החיבורים קיימים בבת אחת. הרדלה מקיימת כל מיני חיבורים שהיה אפשר להימצא בין מה ובין, באמת נעשו ברדלה, ועל פי כולם היא הנהגה העיקרית הנעלמת. כלומר בהתחלה חשבנו שמעשה בעולם הזה הוא נולד מחיבור אחד של מה ובין. לא נכון שבסוף זה רק חיבור אחד מאיפה יוצא המעשה, חיבור אחד, אבל כל חיבור וכל מעשה הוא בהסתכלות על פי כולם. במילים אחרות, כל פעולה בהנהגה היא על פי כל מה שנעשה ועתיד להיות, ולכן זה נקרא על פי כולם. כל מעשה שנעשה, אבל יש רק מקום אחד שיש כל החיבורים האלה. הרי באבא זה לא אמא, אמא זה לא זה. הנהגה של זעיר אנפין זה לא הנהגה של אבא, זה לא הנהגה של אריך. אמנם בעתיק יש כל ההנהגות האלה כאחד, ואחר כך מתלבשים ובאים בזמן בהדרגה, אצל אבא או אצל אמא או אצל זה, ואז יש פעולה מתגלית בפרצופים. כמו שראינו, שגם מה שנעלם ברדלה, נעלם גם כן פרצופים עד שמתגלים. אבל בפרצופים זה כבר אתה יכול לקבוע אם זה דין, אם זה חסד, אם זה מיתוק של דין, אם זה המשכה מחסד, וכו' וכו'. אבל במקום אחד יש כל החיבורים כאחד. זה ברדלה. ויש חיבורים הפכים, ואף על פי כן, שניהם נמצאים. זה תשובה למרחו, שהרבה חושבים שהוא מסתפק, הוא לא יודע האם זה חיבור הזה או חיבור הזה. אבל אתה אומר דבר והופכו, אתה אומר אם זה בבחינת פנים או בבחינת החור. התכלית, או זה חור פנים, אני לא יודע. לא שאני לא יודע, כמו שנראה, הספק הוא לא במציאות, היא בהשגה של הרואה, כמו שנראה בהמשך. כלומר, אתה לא יכול לעמוד על מה ששולט עליך. אבל באמת, מה ששולט זה זה וזה, דבר והופכו. בתורת הקוונטום יש מושג כזה, שנשמעים דברים מוזרים, שדבר והופכו שיכולים להיות. ועד שלא הייתה חוכמה הזאת בשנים האחרונות, הדברים היו יותר פשוטים, עכשיו זה יותר מסובכים. האור, האם הוא יכול להיות כמו גל, או האם זה חלקיקים, זה גם זה וגם זה. איך אפשר? אפשר. ברדלה, אפשר. זאת אומרת שהחיבורים האלה יכולים להיות תפחיים. אז אם כן, זה לא זה או זה. אם תלך לפי ההיגיון, זה נכון, זה לא יכול להיות, זה זה או זה. לא, ברמח"ל אומר זה זה וזה וזה וזה. ולכן רבנו ארי העריך מאוד, כמו שלמדנו של שעבר, אמרנו מאוד מאוד בפירוט של כל הפרטים של הרדלה, מה אני צריך את כל הדעת, כל הפרטים האלה. תגיד לי אחד פעם, יש הרבה סוגים של חיבורים ואיננם יודעים, ואיננם ידועים. לא, הוא פירט אותם, אם פירט אותם, למה? אם סוף סוף אני לא יודע,
מה יש. לא שאתה לא יודע מה יש, אתה כן יודע מה יש. יש כולם. כולם נמצאים. זה החידוש הגדול של הרמח"ל. כמו שאמרתי, גם שהלשם הוא לא היה זה ש... בוא נגיד, ודאי שיעריך מאוד את הרמח"ל, אבל לא הלך בדרך של הלימוד של הרמח"ל. בעניין הזה, היחיד, הוא מזכיר, וכמו שכתב החסיד, עלוצתו, חכם עלוצתו. זאת אומרת, בעניין של הרדלה, אין מי שנותן לך בעצם פירוש שיתפק אותך. נדבר על זה בהמשך, בפירוש של הרמח"ל. אבל בינתיים, מה שצריכים לזכור, שכל החיבורים, גם ההפכים, קיימים. אבל פי כן שניהם נמצאים ברדלה, כי הפרצויים מורכבים כך, ממה ובן. ומשניהם החיבורים ההפכים נמצאים איכויות בפרצויים. כלומר, גם הפרצויים התחתונים, אבא ואמא וזה, נמצאים איכויות. ולפי שליטתם של החיבורים ההפכים, למעלה עדנו באבא, במדרגה שנקראת הרדלה, כך נעשה מה שנעשה בפרצופים. כלומר, שהפרצופים היא רק תולדה. אנשים לומדים אבא ואמא זה נובה, אבל אתה בעצם מסתכל רק על בחינה אחת, פרט אחד, ואז יש סתירה גדולה. ולכן אי אפשר לעמוד על שום דבר, היות שבעצם הפרצופים הם לא מתנהגים לפי מהותם. אם זה טכנאי, אז הוא צריך להתנהג כמו טכנאי. אם זה מנקה, צריך להתנהג כמו מנקה. לא, הוא מתנהג לפי מה שמקבל על פי הערה. כלומר שהאיכות של הפרצוף משתנית לפי השינויים שנעשים בפרצוף בהרדלה. זאת אומרת, אז אם כן, עברת את כל הקערה, מה אני צריך ללמוד עכשיו את כל הפרצופים? שהרי בעצם הם לא פועלים. כבר ראינו את זה, שהפרצופים לא פועלים לפי המהות שלהם, אלא לפי הציווי, לפי הגזרה, מה שהצטוו לעשות. כלומר, אני לא בוחר אותך לפי המהות שלך, אני נותן לך את המהות. וגם שהמהות שלך, היא ההפך, היא החסד, ואתה צריך להתנהג עכשיו בגבורה. ובזה באמת יש תשובות להרבה, הרבה, הרבה, הרבה קושיות, הרבה סתירות, גם בזוהר, גם באריזל. כשאנחנו מבינים בעצם שהנהגה העיקרית היא מעתיק, ולא מהפרצופים. ואם זה פרצופים, איך אפשר שפעם הפרצוף הזה ככה, מתנהג ככה? אני אתן לכם דוגמה קטנה, פשוטה, אבל מי שלמד ימצא בסירות. מצד אחד אומר, תבוא, אם תקנה הצועד בינה, כן? כלומר, שהאימא זה מחיקת, זה התשובה, כן? מחיקה של אבונות, מחיקה של הצוע. מצד שני, אתה אומר, אימא, אימא זה המבול. אימא, דיני מתארין מנה. אימא, זה אש. אוכלת, אש אוכלה. אז תחליט עכשיו. אז אין הדין נמתק אלא בשורשו, אז נכון, אמא זה דין. יש כמה תשובות. אבל זה לא זה. התשובה האמיתית, שנקבע עם האיכויות של הפרצופים על ידי העתיק. מי שלא הבין את זה, לא מבין כלום בקבלה. שום דבר. יש לו בלבול עצום. בסתירות גדולות, בפרצופים. היות שכאן, מה ההתלבשות של העתיק בתוך הפרצופים, עושה כל השינוי. לכן בעצם גם הנביאים בעצמם לפעמים נתקעים, וגם משה רבנו, אתה חילות לא תלעות את עבדך, את גודלך. כלומר, מה אתה יודע? אתה יודע שמה, שיש נושא רבון ובואי הפשע? שמה, שיש עריך שמידת העסד שמעבירה את הדין? לא תמיד, תלוי בהלבשה. אבל יש סיבה אחרת, שהיא התיקון הכללי. היום למדנו את זה בדרך השם.
אחרי שהרמח"ל הסביר את כל הנהגה האישית, מה שמגיע לאדם לכל אחד ואחד, וכל זה על פי כל דבר שיעשה, הוא על פי הטובה לכלל הבריאות. כלומר, גם מה שמגיע אליך בן פרטי, הוא צריך להיות לטובת כלל הבריאה. איך אפשר? טוב, עכשיו זה אחד פה. זה היה קיור. זה כי הפרצופים מורכבים כך, ומשניהם נמצאים מחויבות בפרצופים. ופי שליטתם למעלה, כמו של החיבורים ההפכיים ברדלה, כך נעשה מה שנעשה בפרצופים. כלומר, אל תקבע, אל תגיד עכשיו, אריך יבוא ויסיר מיד את הדין. זה לא בטוח. זה לפי מה שקורה בעתיק. ובהתעוררות שמה שנעשה ברדלה, זה יתגלה. אריך יפעל, אבא יפעל, אמא תפעל וכו'. הרמטכ"ל היחידי זה העתיק. והשאר יכולים להחליף את הקסקט שלהם. יכולים להחליף אותה. זה לא מוכרח, זה לא חייב להיות ככה. והרמח"ל מסביר טוב את זה בדימה מרום, בעניין של לא מובן, בקצה ים סוף, אנחנו רואים גם מידת העתיק ומידת של זה. בעתיקה תלי המילתא, וראו אותו כגיבור. בבחינת המלחמה הוא גיבור, הוא זה. ובבחינת הקריאת ים סוף לישראל, הוא אריך. תודה רבה. עכשיו, מי יש? שניהם. לא, הרמח"ל אומר, יש רק עתיק. שעכשיו מתגלה בבחינת אריך, בקריאה, הוא מתגלה בבחינת זה. הרי זה רק אחד יש. רק פרצוף אחד, זה מה שרמח"ל רוצה להעמיד מההתחלה ועד הסוף, יש רק פרצוף אחד והוא מתלבש והוא הפועל בכל, אלא מבחינת ההדרגה ובזמן, אז אתה רואה מלחמה ואתה רואה תיקון ואתה רואה דין ואתה רואה העברת הדין וכו', וכל זה רק בעינת מהלך, אבל מבחינת תכלית, כוונת המעציל זה פה, זה הראש האמיתי. שמד העתיק, השמה של העתיק, לא נזכר בתורה. אבל העתיק הוא בעצם הפרצוף העיקרי. ותאמינו לי, זה הפרצוף שנלמד פחות. כמה הרמח"ל הגדיל לדבר על הפרצוף הזה. אנחנו עכשיו בספקות דרדלה, אני כבר שלא נתפשט. עוד פעם למקומות שלא נוכל להגיע, כן, נלך לפי הדרגה של הרמח"ל. ולפי שליטתם למעלה, כך נעשה מה שנעשה בפרצופים. כלומר, זה כאן לחיבורים שנעשים ברדלה, זה מה שקובע בפרצופים. אך אינו מושג וניר הכלל. כלומר, איזה חיבור שולט, כמו שנראה, זה לא מושג. זה לא שאני לא יודע, אני יודע שישנם, אבל מה שולט ברגע, ברגע הזה? איזה חיבור? גם הנביא לא יודע. היית, כמו שאמרנו, לא ידע. אינו מושג וניר הכלל. אלא שהשינויים הנמצאים בפרצופים, בכמה מצבים ומקרים אחרים, המתחדשים בהם, אנחנו יודעים שהם יוצאים מזה, מהרדלה. כלומר, אז כאן פתרנו את כל הבעיה בזוהר, שלפעמים מייחס לאמא דבר כזה, לפעמים דבר שהוא הפך, וגם באבא, זה לא, אתה לא יכול לכתוב משהו, הכוונה כלל אחד, על הנהגה של אבא הוא הנהגה של... וגם בהנהגה של זה, אתה לא יכול לכתוב. היות, הנה, אני אסביר לכם, שבת למשל זה, הוא עולה, מדרגה גבוהה מאוד. לפי מה הוא עולה? כל העליות, לפי השינויים. השינויים באצילות הם השינויים של העתיק. למה? הוא בעצם המחבר את הנצחיות לזמן. והפרצופים של הזמן, הם משתנים.
לפי מה? לפי הרצון היחיד, המיוחד, שנקרא העצה עמוקה. ולכן אתה לא יכול לתפוס את הברוך הוא, למה זרקת את יוסף לבור, למה נעשה זה. ומי שמחפש את הכיתה הלב, כן, הוא לשון הרע וכו', טוב, זה סיבה קרובה. אבל הסיבה האמיתית היא יותר גבוהה מאוד, זה העצה העמוקה, והעצה העמוקה היא המנהלת את העולם. ומי שרוצה לתפוס, לתת לברוך הוא אל קנה או השם, הוא אהבה, הוא מוחל וסולח. כמו הנוצרים, כן? אבל זה נכון שהוא מוחל וסולח. אבל מתי? איך? את תגיד לו מתי, כן? זה גם מה שכבר הוא אומר לאיוב וגם למשה וגם לשלמה המלך בעוקפין. כמה איך אנחנו לזמן שכאן אנחנו מגיעים, אז מקרה אחד לכולם, זהו. גם צדיק וגם רשע. פעם הסברתי את הסוד של הרדלה עם אשר קריך, כן? יש אשר קריך שמרדכי אמר ל... אמר לי אסתר וקריך של המן, כן? אבל שניהם זה נראים כמו במקרה, כאילו באים הדברים בדרך מקרה. וזה לא נכון. מספר מרדכי את כל אשר קרה הוא, כן? את כל אשר קרה הוא. אז מכאן, בן בנו, חזל אמרו, בן בנו של קראו, של דנו, של המלאק, שקרחה בדרך. אבל המהלך של מרדכי זה המהלך של הרדלה, כמו שהסברנו. אז, שנראית שבעצם שהדברים הם כמו מקרה. זה כמו מקרה, הכוונה, זה גם פור, הוא הגורל. וזה מה שהרמח"ל מסביר גם כן, כי הדברים נגזרים בלי סיבה. למה? אם הדברים, אם באמת זה פרצוף אחד, אז תגיד, זה טוב, יש סיבה ומסובב. אבל זה לא הולך ככה. יש חיבורים של ההופכים, יש חיבורים הופכים, והם החיבורים המתלבשים בפרצופים והקובעים את המציאות. אלא שהשינויים נמצאים בפרצופים בכמה מיני מצבים ומקרים אחרים המתחבצים בהם, ידענו שהם יוצאים מזה. תנו מהרדלה. אך אין שום נביא אחד רואה אותם משהו באמת. כלומר, איפה נמצא הספק? הספק הוא נמצא בראייה. וכאן זה החידוש הגדול של הרמח"ל. כל זה כבר דיברנו עליו, נראה עכשיו בפירוש. בעמוד רס"ח למטה, כל זה הזכיר הרב ז"ל, הארי הקדוש, בעניין הרדלה. שהם ספקות בעניין חיבור מה ובן. ושני דברים קשים, כלומר במושג הזה, בעניין הזה שנקרא חיבורים של הבן, יש לנו כאן בעיה גדולה. שתי שאלות, שתי קושות. א', עמוד רס"א, מה תועלת יש בידיעת הספקות האלה? מה אכפת לי עכשיו שיש חיבור כזה וחיבור כזה, ואחר כך אתה אומר לי, וכל מה שאמרתי, זה בפנים, ויכול להיות שזה גם כן נמצאים באחור, ויכול להיות שזה רק החבד שלהם ולא החגד והנאי שלהם, לא, ויכול להיות שזה רק הנאי ולא, אוי אוי אוי, אז כמה יש? מיליונים כאלה. אז תעשה חשבון עכשיו. אז בא הרמח"ל ואומר בעצם מה התועלת שיש לי, אם אני לא יודע מה יש, אז בשביל מה צריך להגיד אותם? בשביל מה צריך לפרט אותם? בשביל מה צריך לכתוב אותם? תגיד לי שאני לא יודע וזהו. כי הוא עצמו, דיינו, אמר הוא. והשנית, סליחה, והשנית, דיינו, הקושה השנייה, הרי הוא עצמו אומר, והוא מוכרח, כלומר, שכמו הספקות שיש ברדלה, כך יש בכל שאר הפרצופים, אם כן נקשה. כלומר, כמו שיש ספק ברדלה, מה שולט? מה יש? איזה חיבור שלנו לבין יש?
אז גם באבא וגם באמא ובכולם. אם כן יקשה, מה טעם לקרוא לרשע הזאת רשע דלא ידע? הרי גם כל האצילות היא לא דלא ידע. בגלל שאתה לא יודע גם כן מה יש בחיבורים של מה. אני לא דואג כאן בבניין של הפרצופים, בגלל שבני הפרצופים זה מדויק מאוד מה יש. כבר דיברנו על זה. זה חצי כתר שזה פלוס מה במתכלה, כבר סדרה את הבניין. אבל בעל בשעה, אני לא יודע מה מתלבש, מי מתלבש עם מי. ובעל בשעה זה הפעולה בהנהגה. בהשתלשות אני יודע את הפרצופים, איך הם עומדים ואיך הם בנויים. אבל בעל בשעה אני לא יודע, ואמרו, אמר את זה בעצמו. שכמו שברד לה אני לא יודע איזה חיבור, אז גם בגרצבים. אז אם כן, מה תועלת? מה תועלת? למה לקרוא לזה דלא נודע? הרי גם בעצילות לא נודע. והיינו יכולים להתארץ ולומר שהיא הראשונה. אפשר להגיד כך, האמת זה הרמז. שאמר את זה, רק מי שזקו אותה, זה מ... עם רבינה, זה תירוץ שלו שם, על הארי. שברדלה בעצם זה הספקות, כאן התחילו הבעיה של הספקות. ולכן, היא נקראת רדלה, הרימו נקראת רדלה, בגלל שכאן התחיל. אבל הנה חינמי, משתלשל עם הספקות האלה, גם כן למטה. שממנה, מן הרדלה, נולד עם הספקות בתחילה, ואחר כך נמשכים למטה, בצילות. אז הרמח"ל אומר, לא, לא, זה לא נראה, באמת. לפי כוונת הרשב"י זה לא ככה. שנראה בדברי הבעיד, בדבריו של הרשב"י, בעידרא, שקורא לרשע הזאת בלבד, רשע דלא יתדע ולא ידעת ולא יתדע, לראות גדולתה ויקרה, ולא מייחס את זה. צריך להבין את רבנו ארי עכשיו, אבל לפי הזו, העידרא זוטה, בעידרא זוטה, הוא מייחס את הגדר הזה של רד, את הלא, את הבחינה שלא נודע ולא יוודע רק לראש אחד ולא לשאר. מה שחידש הרי שגם בשאר יש לי את הבחינה שלא נודע, אני צריך להבין את זה, אבל זה לא יכול להיות. תראו שאמרת שהיא באמת התחלה ואחר כך בסוף, לא רק היא, יש בה את הבחינה הזאת של לא נודע. שעל כן היא נלמד שם הרשע דלא ידע ולא יתדע. ואם כן, כל הצילות שווה. ומה הוא אומר, מה יתרון לקרוא לרשע זו בשם זה? הוא חוזר לקושיה. אם תגיד עכשיו שיש הלבשה בתוך הצילות, אז מה מבדיל אותו? את הצילות מן העתיק. הרי בכולם יש לנו השורש שנשאר מעלם, שורש של הנהגה. אך העניין הוא, עכשיו תתפסו טוב את הכיסא, שרדלה עומדת להנהגה אחת, שצורך אותה ההנהגה הוא להיות כך באלה הספקות. כלומר, היא צריכה לפעול בדרך הזאת שנקראת הספקות. מה זה הדרך של הספקות? כאן יש הגדרה אחרת של ספקות. ספקות זה שחור או לבן, כן? אדום או ירוק. זה הספקות בדרך כלל ככה, אני מבין ספק, אני לא יודע אם זה שחור או לבן, אני שואל אם זה עין או זה תת. אז אתה... כלומר, איפה נמצא הספק? במהות. של הדבר בחיבור בעצמו, דיינו בראש בעצמו, או לא, בראייה שלי. ומפני כוחה, תשמעו אותו עכשיו, זה חידוש גדול מאוד, כמו שהזכרתי כבר, מפני כוחה הוא שליטתה, כלומר שהיא מתפשטת על הכל, ומתחברת עם הכל, ומסתכלת על הכל, מהתחלה ועד הסוף, נשכח שהעתיק הוא בעצם המלכות דאק, כן? דאק הוא הנהגת הנצחיות, והעתיק הוא רק העתקה, עוד פעם שנצחיות אל הזמן, ומן הזמן אל הנצחיות, זה העתיק מעתיק, כן? עוד פעם, פני כוחה ושליטתה נמצא עם פרסומים אל הספקות, כלומר פני כוחה ושליטתה גם על הצילות,
אז נמצא גם בפרסופים הספירות, הספקות האלה. גם כן. ואיזה עניינים, כאן הוא עונה לקושה שנייה, כן. זה עניינים, כלומר, זה לא העיקר בפרצופים, זה עניינים, בפרצופים מסתעפים. זה רק מסתעף, זה רק נמשך ממה שנעשה ברדלה. אבל באמת, כל המושג של הספקות והפעולה הזאת שנקראת הספקות, היא רק ברדלה. ופרצופים זה רק מה שמסתעף. ומה שמגיע אליהם מן אותה רדלה, זה לא מהם. כלומר, זה לא נוגע למהותם. המהות שלהם, הם פועלים לפי תוכנית. לכן בנויים במספר מסוים של ספירות, בבחינות מסוימות של ספירות. מה שאין כן, ברדלה, יש כל החיבורים כולם, ורק שם יש דבר ברופחו. בעניין. שאין הספקות ההם כמו ספקות דעלמה. כאן הרמח"ל בא ומסביר, עכשיו נבוא למושג של הספקות. הספקות שמדבר עליהם הארי, זה לא כמו הספקות שאנחנו מדברים בלשון שלנו, הכוונה בלשון העממית שלנו. שאנו בספק, זה לא שאנו בספק אם יש דבר אחד או אם איננו. אלא האמת הוא, כל מה שאנחנו מזכירים בספקות, כל אותם הדברים ישנם באמת. זאת אומרת, כמו שהסברתי כבר, זה לא זה או זה, זה זה וזה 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 וזה. דבר והופכו. דיינו, אז למה אני קורא לזה ספק? זה השאלה. אם באמת, כמו שאתה אומר, שכל הדברים קיימים, אז לא ספק, תגידי שהכל קיים. תשובה. ובזה תבין גם כן, לא מיד כן, אבל ובזה תבין גם כן מהכן לנו להסתפק בדברים האלה, בפרט בכל אותם הפרטים שהזכירה הרב זל, שלא היה לנו לעסוק את דעתן כלל. כלומר, לא היינו צריך להעלות אותם על דעתנו. בשלמה הספקות גרידה. כלומר, אם נאמר שהספקות בלבד הם עומדים בעניין שאם יש אורות וכלים דבן או רק האורות ולא הכלים או הכלים ולא האורות וכל התלול בזה ממילא מספקלן אפשר להגיד אבל שאר כלומר אם נגיד אמר הוא היה מדבר שמה שהוא שמע זה רק על האורות או לא יכול להיות שזה גם כולל הכלים אז בסדר אבל אם עכשיו הדברים הולכים לאין סוף בספקות האלה. זה לא רק בבחינת, זה לא מילה שהשתמעו בה שתי דברים. לפעמים אני אומר חסד, איזה חסד? של מה? זה כולל הכלי, אורות וכלים, או רק אור בלבד? אבל אחר כך שתגיד לי פנים ואחור, ותגיד לי מה לא ומטה, ותגיד לי, אז כבר אני, זה כבר לא מסיימים. אז זה כבר, מה תועלת? אם זה רק באורות וכלים, כמו שלפעמים כן יש, במרחו הנקודה הזאת, האם זה אורות וכלים או כלים בלבד, או אורות בלבד. אז אומר, בסדר, אני חוזר. בשלמה הספקות גרידה עם יש אורות וכלים דבן וכל התלוי בזה, מי למה זה מגלן, בסדר? אבל שאר דברי ספקות, מי חיתיתי להסתפק בהם כלל, כלומר, איך יכולים לעלות בדעת? איך יכולים לעלות בדעת דברים כאלה? זה דברים שהם רחוקים מאוד מאוד מן המציאות. האמת צריך לקרוא את קצת מהספקות בדברי האריז"ל כדי להבין את זה. אבל כשאני אומר בשולחן, אני לא יודע אם יש מסמר או אין מסמר. אבל עכשיו אני מגיד, בשולחן הזה אני לא יודע אם יש זהב או אין זהב. מה הקשר? מאיפה הזהב לכיסא? לשולחן. סתם לקחתי דוגמה, יכול להיות שהיא לא טובה, בגלל שיש גם שולחנות עם זהב. אבל האם ב, לא יודע, בבד לבן הזה, האם יש חוט אדום? מה שייך עכשיו אדום כאן בלבן?
מי שקורא את הספקות, אז הוא רואה דבר וכל כך רחוק. אם זה באמת בדברים שאנחנו יכולים להבין, אם זה אורות וכלים ואות, בסדר, אבל אם עכשיו, מניין כל הדברים האלה, הכוונה שהספקות הם צריכים להיות בבחינה מסוימת רלוונטיים. אתם מבינים? אבל אם הדבר רחוק כל כך, אז הספקות האלה באמת, זה המצאה. הרמח"ל אומר, לא, אלא כולם נמצאים באמת, גם הופכים, גם דברים שלא נשמעים. זאת אומרת שפה יש דבר שהוא הפוך על הפוך. פנים ואחור. ויותר מזה, זאת אומרת שהעניין של הרדל"ב, אם ציטט אותם, זה לא ש... מבחינת היגיון זה לא מסתדר בגלל שהם הופכיים. והייתי אומר מילה אחרת, כל כך רחוקים זה מזה, שזה לא מסתדר. מחיתיתי להסתפק בהם כלל. מאיפה יש כאן עניין להסתפק בהם כלל? אלא העניין הוא מה שהרשע הזאת עצמה, כפי מה שמשיגים בה, הנה עכשיו באמת המילה, כפי מה שמשיגים בה, גורמת הספקות האלה בשכל של הנביא. אני מוסף בשכל של הנביא. כלומר, הספק הוא לא שם. הספק הוא בראייה שלי. כשאני רואה להסתכל, כביכול, הנביא, שרוצה לעמוד, מה החיבור ששולט עכשיו, רואה את זה, ופתאום רואה משהו אחר, שהוא הופכו. אז הוא אומר, זה כמו מעשה הברק. אז אתה לא יודע אם הוא נמצא כאן או נמצא שם. אתה לא יכול לקבוע לו מקום עכשיו. בגלל שזה מקצה לקצה. לא, זה רק לפי ההסתכלות שלך. מי שלמד קצת פיזיקה הוא יש רק להתפעל מן ה... לא, לא. אני לא יודע איך לא לומד את זה בעברית. Les incertitudes de Heisenberg. זה, אולי תגיד לנו זה בעברית, אתה אולי... זה הספקות של איזה... דבר והופכו. יש... בקוונטום יש איזה תיאוריה אחת שנקראת Les incertitudes. הדבר שאי אפשר לעמוד עליו. אם זה זה או זה, בסוף, אז אומרים זה בזה. בא מישהו אומר זה זה בזה. האם אור, כמו שאמרתי, האם זה... תודה רבה, אמרנו את זה. טוב, לא רציתי ללכת יותר מדי, אבל... נמשיך. כל אותם הדברים ישנם באמת. זה כמו שאומר כאן, אז הבעיה היא לא מה שיש שם. הבעיה זה מה שאנחנו משיגים. מה שאפשר להשיג. כי מה שמשיגים גורמת, זה גורם בראש שלך את הטעות, את השיבוש שמביא אותך למקום אחר. וכאילו ראית את זה, אבל לא ראית את זה, ראית את זה. אבל באמת ראית את שניהם. זה כמו בחלום שאפשר, הוא הסביר לנו את זה במאמרי הנבואה, אפשר לראות דבר והופכו. הפעם לא הייתי באמריקה, אבא לא היה באמריקה, אז אני רואה אותו שם בבית של אחותי שנמצא באמריקה, הוא לא היה שם. אז איך הדמיון שלנו הוא יכול לקשר שני דברים שהפעם לא היו? זהו טיטי, זה שמה, מחיתיתי להסתפק בהם. כלומר זה כל כך רחוק אחד מהשני, שכאילו הייתי אומר לכם עכשיו, יש איזה בית כנסת שנמצא על פלנטה של מרס, של מאדים. מה, בית כנסת במאדים? גם לפני 200 שנה יורינו, יש בן אדם שהולך על הירח. כלומר, זה לא מתקרב זה לזה. כן. אדם רואה דבר, ופתאום רואה את ההפך שלו. אז איפה עומד כאן הספק? הוא בהשגה, הוא ברואה, לא בנראה.
הפעם, זאת אומרת שכאן הרמח"ל, הוא רוצה להסביר, כן, אנחנו יודעים מה יש שם. לא שאנחנו לא יודעים, מסתפקים מה יש. אלא אף אחד לא יכול, שום נביא לא יכול להשיג מה פועל עכשיו. כלומר, איפה הבעיה? בזמן. תצא מן הזמן, אז זה וזה וזה וזה, וזה יום הדין הגדול. מה יש ביום הדין הגדול? רק ביום הדין הגדול הרמח"ל הקדים לנו בעמוד רש ממ"ח שיהיו נסדרים כל המעשה התחתונים. לפי סדריהם, איך שנעשו, מראשית העולם ועד סופו. ועל פי כל זה, מה הקשר? זה כל העיבורים של מה בבן. הרי כל... מתי? יפרוס כסמלה כל מה שנעשה. ואז אתה מבין את הקשר שיש בין קוזבי לבין קאין לבין זה, לא יודע, וכל דבר ודבר שנעשה. אבל זה דבר והופכו. כמו שאמרתי בשיעור הקודם, כשארי אומר לנו שרבי עקיבא זה זמרי, איך אפשר דבר כזה? בגלל שאשתו של טונוסופוז זה קוזבי. ואז זה התיקון. החיבורים האלה זה מסוד הרד"א, שבאמת שאי אפשר לעמוד עליהם, למי שלא מיושב טוב בדעתו, אז יתפוצץ, כן? אבל כאן, אם רבנו קצת גילה טפע וכיסה אלפיים, באמת כאן הרמח"ל הוא הרחיק לכת לדבר בתיקון הכללי בעניין שצדיק ורע לו, ורשע וטוב לו, ובזה הוא פותה את כל הקושיות האלה, שאיך אפשר שצדיק ורע לו, ואיך אפשר שרשע וטוב לו. זה רק כאן, אבל לפי נגעת המשפט ולפי יושע המשפט לא שייך שצדיק, גם צדיק, גם רשע תספר ביום אחד, במקרה אחד לכולם, זה מקרה. מקרה. זה המלך זה, לא? לא, זה רדלה. אז יש מקרה בבחינת, למה מקרה הכוונה, שאתה לא מבין את השורש, הסיבה, זה נקרא מקרה. כשאתה מבין את הסיבה זה לא מקרה, יש סיבה, זה לא מקרה. אז יש אלם במה? בידיעה שלי, לכן זה נקרא מקרה. יש עומק גדול מאוד כאן במה שרבך מסביר לנו, שכל הספק הוא רק בזה שאנחנו רוצים להשיג. והוא רוצים להבין את הסיבה, להבין את הסיבה האמיתית. זה העצה העמוקה, זה הסיבה נעלמת, זה הנהגה נעלמת, כמו שקורא לה. אבל היא הקובעת את הכל. שהדרבה, כל הדברים האלה נראים ממנה. סליחה, קבזי, אם קבזי כאן, כי פעם אחת נראה שיש בה כך, ופעם אחת יש בה כך. זה פעם אחת, זה זכר זה, אך אם היית נעלמת לגמרי, היינו אומרים בדיבור אחד בלבד, לא צריך דרוש. שהיא הרדה וענייניה נעלמים, ולא היינו יורדים לפרטי פרטים של הספקות. אבל העניין כמו שביארתי, שכל מה שאמר הוא זה קיים ונמצא בכל הפרטים כולם, ואפילו שנראים הופכים, ואפילו שלא קרב זה אל זה, שהדרבה כל הדברים האלה נראים ממנה, רק מה? שאי אפשר לעמוד עליהם, לקבוע דבר אחד בקביעות. וזה כמו ששמעת כבר, שכל הנהגה היא אור אחד. כל הנהגה כולה, מהתחלה ועד הסוף. שבראות האור ההוא, מבינים הנהגה, או העניין ההוא. והנה רדלה, הוא מין, כשדיבר את זה במראה הנבואה, כן? בהתחלה, שדיבר במראה הנבואה. אבל כאן, ברדלה, הוא מין אור אחד, הולך ברצו ושוב. כמו שאמרתי, ברצו ושוב, כמו הברק הזה. שנראים בה כל העניינים האלה, ואי אפשר לעמוד על שום אחד מהם. אם כן, הראייה בה מסופקת, הנה, זה הפסקה. הראייה בה היא מסופקת. זה לא שיש ספק בה, הראייה בה היא מסופקת. במילים פשוטות, אני לא יכול לעמוד
על השורש הדברים, למה באמת קרה זה? למה קרה ככה? אל תגיד לי גלגול זה וגלגול שמה גלגול. כל זה זה סיבה קרובה. גם הגלגול הוא סיבה קרובה. אבל הסיבה האמיתית זה לא אתם. שלחתם אותי. האמת זה נשמע קשה מאוד בגלל שכאילו הכל זה גזרה. עשית את הכל גזרה. כלומר, אין, אני לא יכול לעמוד כלום אם כן. לא בניוג. ייתן לנו מנוחה הרמח"ל. רק קצת סבלנות ו... תראו שיש הבנה, גם כאן יש הבנה. והיינו שהראייה בה מסופקת, בלא שום קבע. כלומר, היות שמיד קופצת החיבור, פלוני קופץ לחיבור שני, שקופץ לחיבור שישי, אז אין שום דבר קבוע, שנראה רגע אחד שהוא חיבור כזה, דבר אחד הכוונה, חיבור מסוים של רבי בן, ופתאום, ואם מסתכלים באותו חיבור, אז מיד נראה שאינו כך, אלא בדרך אחר מתחלב ממנו. לא יודע אם הבאתי לכם את הדוגמה של קבורתו של משה. ודיברנו על זה, אני חושב שכן, יזכיר את זה בהמשך. נמשיך. באמת נעשו. כלומר, כל החיבורים האלה נעשו. בינו, כי אליהם כל הדרכים שיכול הטוב להתפשט, להזיר הרע לטוב. כלומר, מה זה החיבורים של רבי בן? בן זה, זה דין. בן שם בן זה אלם. זה הסתר. זה דין. זה רע גם כן. שורש של הרע. ומה זה מה? זה בא מתקנו. אבל הדין מתגלה בבחינת בן, כלים, והאור בא לתקנו. אז אם כן, הכל הוא עניין של קלקול ותיקון. קלקול לצורך קלקול. אין דבר כזה, רק אצל הטיפשים. הקלקול הוא לצורך גבוה. זה כדי לעורר בן האדם, כדי אבל יהיה מה שיהיה, הקלקול קורא לתיקון. כמו שאמרתי פעם, הכלי קורא לאור. הבן קורא למה? ומה המטרה? כי כל הדרכים שיכול הטוב להתפשט, והם כל הדרכים שהטוב יכול להתפשט, להחזיר את הרע לטוב. אם כן הרע קודם, אלא מלכים אשר לא ילך סדום. ואז בא אור, לפני מלוא בישראל, אז בא כדי לתקן. וזה פשוט, כי אם היה חסר חיבור אחד, הרי תיקון אחד היה חסר. וצריך שיהיה הכל מתוקן. הכל מתוקן. הכל צריך שמתוקן, אם לא, אז יש משהו שהוא לא יתברך, שהוא לא יכול לשלוט על זה. יוצא מגדרו, או אז את עולמו, כן? טיפשות על טיפשות. אם זה לא כפירה, זה טיפשות, ודאי. אדרבה צריך שיהיה הכל מתוקן, אדרבה הכוח הצירוף, הוא מצרף דבר לדבר בפרטות. לכן יש כל כך פרטים. כל חלקיהם עם כל חלקיהם, ועל פי כולם, כלומר, על פי כל החיבורים האלה, על פי כולם, היא הנהגה העיקרית הנעלמת. אותה הנהגה שאמרנו, כלומר, עוד פעם, ההנהגה הנעלמת, היא לא תופסת רק מצב אחד, אלא דבר, ועוד דבר, ועוד דבר, ועוד דבר. כל דבר נעשה לפי הסתכלות של כל העבר, של כל העתיד, של כל ההווה. כל דבר שיוצא בעולם, בינו כל רגע כולל את כל הרגעים כולם. אתם מבינים את זה? אז מי יכול לעמוד בזה? זה הנצחיות. זה רק ביום הדין הגדול, שאתה רואה את הקשר בין הכל. עכשיו לא, אתה רואה או זה, או אחר כך זה, ואחר כך זה, וכו'. אבל דע לך שגם מה שהיה עכשיו, הוא מתייחס למה שעתיד לבוא. וגם מה שעבר. זאת אומרת שעל פי כולם, ההנהגה הזאת פועלת, על פי כל החיבורים כולם ביחד. על פי כל החיבורים כולם ביחד, ההנהגה הזאת פועלת. אותה הנהגה שאמרנו, חוקותיה הם אלה החיבורים, בינו כמו שהנהגה מגולה, יש חוקים, והנהגה מגולה זה הצילות, זה אריך אבא ואמא וכו'. שהנהגה מגולה יש חוקים פרטיים, שהם חוקים של הפרצופים, ואנחנו נתלוי בהם, שהם סדרים. המספיקים להנהיג כל נמצא.
כל עניין בהנהגה ההיא. כך בהנהגה הזאת הנלמת יש חוקים פרטיים שמספיקים להגיג את הכל בה. ואלה הם החיבורים האלה שם אבי בן. ותראה יפרש, אם כן, אז מה ההבדל? אם באצילות יש לי חוקים וקבועים, אז כאן יש לי גם כן חוקים. אז החיבורים זה חוקים, בסדר, של ההנהגה הזאת. אבל אז מה ההבדל ביניהם? ותראה שההפרש בין הנעלמת, הנהגה נעלמת שהיא עתיק, לבין הנהגה נגלית שהיא אריך הבבים, אז המנוגבה. הנגלית נראים כל ענייניה, כל אחד בפני עצמו. וקוראים אנחנו שישנם כולם, שיש א' ויש ב' ויש ג', אבל הנעלמת אין נודעים ענייניה, אלא חוקותיה נודעים. אנחנו יודעים שיש כולם, אבל לא נודעים למשיג, אי אפשר להשיג, וזהו להתיידע. להתיידע כוונה למי? למשיג. לפי שרואים בכמה מיני דרכים, נדע שכל הדרכים ההם ישנם. בסדר? אז כמו שמענו, יש כל כך דרכים, אז כולם נמצאים. אבל אי אפשר לקבוע שאי אפשר לקבוע והסתכל בה שום דבר, כי הדרבה הולכת מדבר אל הופכו. כדי לחדד את הנקודה, בעזר השם, בקיצור, מה המטרה של הנהגה הזאת? למי שלא היה כאן, אני כבר הזכרנו את זה, מה המטרה של הנהגה של העתיק? מה הנהגה, מה המטרה? מה המטרה שלה? התיקון הכללי. התיקון הכללי. איך לתקן את כל הנבראים, את כל הבריאה, להביא את הבריאה לשלמותה. העניין של ההנהגה הזאת היא בעצם הכל קשור עם הכל. ראינו את זה כבר, שכל אחד קשור עם כולם וכולם קשורים עם הכל. אמנם, עכשיו מה הולך להיוולד בבריאה? זה אי אפשר להשיג את זה עד שיורד לאצילות. באצילות, אז כן, אתה רואה עכשיו דבר שהוא נקבע. אבל כל מה שנמצא ברדלה, אתה לא יודע מה הולך להיקבע באצילות, עד שמתגלה באצילות שנקראת הנהגה הנגלית. בהנהגה נלמד, יש דבר והופכו. יש דבר והופכו שאי אפשר להבחין בין שני חיבורים שמולידים דברים גם כן הופכים. אבל בסוף, בהנהגה הנגלית, יש נקבע חוק אחד. אבל ברדלה ההבדל היחיד, שכאן אתה לא יכול לקבוע מהו החיבור ששולט כעת. זאת אומרת, מי שהבין, זה עניין של הזמן. שכאן אנחנו לא נמצאים בזמן. מה שכן באצילות, באצילות יש המושג של הזמן. אבל במושג של עתיק, זה העברה לעבור מן המחשבה העליונה שהיא הנצחיות למחשבה של הזמן. וכן ההפך. דהיינו מעתיק מלמטה למעלה. המעשה שלי, איך מתלבש ואיך מתקשר עם הכלל של כל המעשים של כל הנבראים. זאת אומרת, שבמקום שיש המעבר הזה, הרי פשוט, יש לי הנהגה נצחית והנהגת הזמן. הנהגה נצחית, אני לא יודע מה זה. אבל עתיק, איפה הוא נמצא? הארי אומר, עתיק הוא למעלה מהצילות. הוא לא באצילות. רק הזין תחתונות, הם שקובעים את הלבשה בזמן. זה הזין עמודי הזמן. אבל הראש, איפה היא? מחוץ. בין מה למה? בין הנצחיות. לפי הרמחלה, זה הנהגת הנצחיות, מה שהיא לעתיד לבוא, חב וכו'. והנהגת הזמן זה
מי שעושה אותה זה הפירוד בין האור והכלים. אבל יש זמן שהאור והכלים הוא ביחד. והוא לא נפרד. אז, ויש דבר, והשני והשלישי והרביעי וכו'. ועכשיו הולך להתגלות מדרגה, אך מדרגה, היות שכל הנהגה היא עניין אחד. אלא עכשיו שהדברים מתגלים בפרטים, אז אני קובע ורואה. מי שרואה רק חלק מן הסרט, אז הוא לא מבין למה קורה ככה, אז יחפש סיבה הקובעה, בגלל שאמר לשון הרע, בגלל שאמר זה, בגלל שעשה את זה. אבל זה הנהגה של מה? של זה, לבד. כיפר מעשיו, כיפר מעשינו, זה כיפור, אז זה הנהגה של אמא. כלומר, זה פעולות נקודתיות בעניינים של זמן, מה שנקרא תיקון של הזמן. זה הנהגה של הנגלת, אבל הנהגה הנעלמת, איך היא פועלת? הכוונה שמסתכלת גם על העתיד, גם על העבר, ומביאה את הכל כאחד. למה? בגלל שהיא בעצם, היא רוצה להביא את הכל אל השלמות. מה שאין כן הפעולה העכשווית, יכולה להיות פעולה עכשיו, נקודתית, בשביל להציל מישהו, בשביל למנוע ממישהו לספק את זממו. אבל זה לא, זה פעולה של מה? אתן לכם דוגמה. בלעם אומר, תשמע, אם תיקח את בנות מואב, את בדיין, ותהפוך אותם לזונות וכו', ותביא אלוהם שונא זימה, ואז הוא יכסע את הכל. במילים אחרות, אז אנחנו פועלים למעלה. לפי נגעת המשפט, אבל לקחתי דוגמה קיצונית, כן? בגלל שעשית ככה, אז קיבלת ככה, כן? אז זה כיתה א', הנה חינמי. בסיבה הקרובה, אז הפעולה שלי כן היא גורמת. אז מה זה אני אדוני לא שניתי? אז מה זה הבחירה? אז מה זה התנועוז לאלוהים? וכל הדברים האלה. כן, זה קיים. מה שנקרא בעולם האצילות. ונראה כאילו בעצם אנחנו גורמים ואנחנו מונעים ואנחנו החרבנו את בית המקדש. נורא עדילה. הוא תכנן כבר בית ראשון ובית שני ובית שלישי. ואם תבין את זה, ולפני שבאו בני אדם כבר יש שלושה בתים. וצריך את השלושה בתים. עכשיו, איך מתחברים הדברים בזמן, זה מהסודות הכי גדולים. הלבשה של נצחיות בזמן. אבל באמת, והרמח"ל מסביר טוב, טוב, בדוגמה של רבי יהודה הנשיא, שקיבל איסורים גדולים, וחז"ל, כדרכי בקודש, צריכים לחפש סיבה. מה הסיבה? על ידי מה הסיבה הוא? אמר לעגל, זיל, קליקן עושה, תלך לשחיטה. בשביל זה נולדת. סוף במה? לשחיטה. בא רבנו הרמח"ל ואומר, זה לא נכון. זה לא נכון. זה רק הסיבה למסיבה. סיבה למסיבה. זה הסיבה הקרובה. אבל רבי יהוד לא מגיע לו, בגלל שהיסורים היו כל כך גדולים, לא שייכים למעשה כל כך קטון. המעשה הקטון שלו לא מגיע לו יסורים כל כך גדולים. מי יכול להגיד דבר כזה? אתה יודע מה זה מעשה? כן. רבי יהוד רמח"ל כותב את זה מפורש, בדעת תבונות. אז אם כן, למה היסורים? או, זה הסיבה נעלמת. שהיא, מה היא? לתקן את הרע בעולם על ידי הסבל שלך. ואז נתקן החלק של הרע שאחרים לא יכולים לתקן. אז הוא מקבל על עצמו לתקן את החלק הרע. אם כן הנהגה הזאת, שהיא נראית בלי שום סיבה. וגם אם תמצא איזה סיבה, אם תרצה, זה רק שתרצה. תרצה, אם תרצה לא מה. זה רק לסבר את האוזן. למה? אני הסברתי את זה ויציאת מצרים. למה נכנס למצרים? אז אחד יגיד מכירת יוסף. אחד יגיד, בגלל שאברהם אמר, לא הבנתם כלום. אברהם לא בגלל לא ידע. גם שזה נכון, זה סיבה. אבל נורא עלילה על כל בני אדם. במעדה כי רעשנה. אז נכנסת עכשיו לעץ הדעת, טוב, ידוע תדע.
בחדמה, בחינם אכלתם צדיק, גם אני אמכור אתכם. חדמה, בגלל שעשם צרה אצל פרעה, כולם אמת. אבל אף אחד לא אמר את הסיבה האמיתית. הסיבה האמיתית כמו כל הסיבות, אני אגיד לכם במילה אחת, אבל אל תתפסו ואל תשאלו. תיקון העולם. זה התיקון העולם. הכוונה, אצל הרמח"ל, הנהגה הזאת, יש לה רק מטרה אחת. היא לצורך גבוה. רק שנייה אחת. היא לצורך גבוה, ואני נותן לכם את הפתרון עכשיו כדי שלא נשאר בספקות, כן? אז עניתי לשאלה, השאלה הייתה, מה המטרה של ההנהגה הזאת? היא התיקון הכללי, זה התיקון של הבריאה, להביא אותו אל השלמות שלו. למה? לנצחיות. זה נקרא העולם הבא. על ידי כל כך מסיבותה מתהפך, כן? כן. השאלה שלי, האם אנחנו כותבים עכשיו את החלק שלנו בספר, בנצחיות שבה כתוב? כן. נכון. בעצם, אם המטרה זה התיקון העולם, גם התיקון העולם כבר כתוב, והוא כבר קיים לנצחיות. כן. הכל כבר מתוקן. בקילה מסוימת, כן, כן. בעצם, זה בשבילנו. יפה מאוד. שאלת וענית. השאלה, נחדד אותה. מה צורך בכל זה, אם כבר הכל כתוב, אם הכל צפוי, למה צריך שהרשות נתונה? זה בשבילך הרשות הזאת. כדי שאין אדם עומד, אלא בדבר שנכשל בו. לפעמים בדרך התשובה, לפעמים בדרך הצדקות, לפעמים גם בדרך הרשות. ואז ייפול ויקשל ויסרב ויעמוד בזה. בדרך הגלגולים ובדרך כל מיני דרכים, לא חשוב איך, אבל זה רק בשבילנו. זה מה שהרמח"ל אומר במאמר רש"י לסופה. אם באמת לא תוסף שום דבר ממה שהוא קבע מההתחלה, אז באמת מה צורך לכל זה? הרי אתה אומר, אני השם שניתי, מה שהוא רוצה זה מה שיהיה. אז הוא אומר, יש צורך לברייתא. הוא אומר את זה גם בפתח א'. לצורך הברייתא. מה זה ברייתא? הבריאה. לצורך הנבראים. זה לא בשבילו, בגלל שאתה לא מוסיף לו. אם חטאת, מה תפעל בו? ואם צדקת, מה תיתן לו? אבל אנחנו אומרים, תנו עוז, אנחנו גרמנו חורבן את המקדש. לפי זה האמת, אתה נכנס במצב שיכול לנתק אותך מן המציאות. הדתית, הכוונה של המאמין, הקלאסי, למה אתה נכנס פה לעניין של... בעצם יהיה מה שיהיה, זה רק רצונו המתקיים וכו'. לכן צריך זהירות גדולה מאוד שטרח רבנו ארי וחרב הרמח"ל להסביר שיש הלבשה בכל זאת של שיבה תיקון הרשע דאריך, שהם שיבה תחתונות של עתיק. דהיינו איך מתלבש הנצחיות בזמן, זה הגילוי הייחוד בזמן. אם לא, הפעם לא יכולים לתגלות את הייחוד הזה. זה על ידי בן, על ידי בן ומה, על ידי כלי, על ידי מניעה, על ידי דין, על ידי שבירה. אבל השבירה היא רק לצורך התיקון. השבירה קוראת לתיקון. ישמעאל קורא לישראל. אם אני רוצה קצת... עשיו קורא ליעקב. לא יקרא שמך יעקב כי עם ישראל. מי אומר את זה? זה עשיו. אתה תהרוש. תתקן אותי. ישמעאל עוד לא שמענו את זה. אבל גם הוא, כולם. לפני מלך, מלך בישראל צריך שיהיה הכל הרע שיכול להיות. אלא עד שלפני מלך, אבל בשעה שימלוך שלמה המלך, בן דוד, שהוא שלמה, שהוא משיח בן דוד, ומרא בימינו, אז כולם יביאו למנוחה ולשלווה ולשלום. אמיתי. לא השלום של אוסלו, כן. בר מינן, כן. תנו לי לסיים, רבותיי, למה הזמן הוא כבר... אני רק נסיים כמה שורות וסיימנו. בסדר? אתה רוצה לדבר בכל זאת. אתה רוצה לדבר. נקודה מאוד חשובה. כן, אני רואה. של הראייה, שאי אפשר להבין אותה. באה משם. כן, שלנו הכוונה. התחלה של לפני בית עולם. השארת דרך כל כך עמוקה, כל כך... נו. כל כך ענווה,
אני מתרגש. טוב, תתחיל לבוא לשיעורים שלי. עד כדי... תהיה יותר קבוע. שאתה יודעת על האריה הקדוש, שהאריה צריכה לומשת את הלאות של התיקון. אני לא מבין בדיוק מה שאתה אומר, אבל פחות או יותר שאנחנו צריכים באמת להסתכל לפי ההסתכלות הזאת של אור התיקון. אם יש לנו את הראייה הזאת, אנחנו נמצאים כבר בעולם התיקון. אבל אם אנחנו נמצאים בדואליות, זה עשה לו וזה עשה לו וזה גרם לזה וזה גם לזה וכו', אז לא נצא הפעם מזה. נשאר בספקות. זה הספקות האמיתיות, כאן כפשוטה אני מדבר. ספקות באמונה. אז צריך להסתלק מהספקות. עשה לך רב. הבן אור אמחל, כן. להסתלק מהספק. טוב, נמשיך. זה היה לא מדדים דיחותה, אבל... ויש חיבורים הפכים, הופכים. איפה אנחנו? אני כבר לא יודע איפה אני נמצא. כדרבה הולכת מדבר, כן, בדיוק לדבר. ויש חיבורים הופכים, וזה פשוט, בדרך הצירוף, שכל הפשוטים מתרכבים כל אחד עם כולם. הרי אנחנו רואים בהרכבה, הרכבה זה הפך של פשוט. פשוט הוא לא מורכב. אבל אנחנו רואים בעצם בכתבי אריזל וגם בא בכל מה שמוזכר בזוהר הקדוש שהספירה זה עם זה וזה עם זה וזה עם זה וזה עם זה וכל אחד עם כולם ריקורסיב, איך קוראים לזה בעברית? הכוונה אחד עם כולם וכולם עם האחד הזה דנו כל הכבוד ביחד וזה חיבורים הופכים שכל הפשוטים מתרכבים כל אחד עם כולם ונמצא חיבורים הופכים ממש. ועל פי כן שניהם נמצאים. אין זה קושיה. למה? כי שניהם נמצאים להיות שולט כל אחד בנושא בפני עצמו. כלומר זה לא שתי נושאים, כל אחד שלו נושא. בפרצופים גם כן יש בהם איכויות מזה ואיכויות מזה. כלומר גם לפעמים גם זה יכול להשתנות. יכול לקבל, נותן לכם דוגמה פשוטה, מקבל הערה. האמת אנחנו רואים את זה יותר במלכות, בגלל שלמלכות זה העת. לפעמים מלכות מקבלת מזה, אבל לפעמים אבא, אבא יסד בריתה, לפעמים טבעת נוח, זה אמא שבנתה את ה... כמו בראש השנה, אמא ובנוקבה, אמא וזיפת מנה לברתה, ויש מדרגה עוד יותר גבוהה. והיה ביום ההוא, והיא בית השם על ראש הערים, דהיינו שמלכות עולה למדרגה של הראש, לכתר. אז הנה, ראינו מלכות עם אמא, מלכות עם אבא, מלכות עם זה. בגלל שיש להם את האיכויות להזדבק עם הכל. וגם שבאמת הדרושים שרים יותר על זה ונוגבה. אבל יכולים גם כן לדרוש באמא. באמת, אני לא יודע, חוץ מאמא עם מלכות, שיש חיבור כזה, אמא ומלכות. אמא עם אבא. אבל אני יכול להגיד לכם, אמא ואריך. איך? השמאל של אריך מלובשת בו אמא. מה זה אומר? זה פעולה מסוימת בהנהגה. אם כן, הכל עם הכל. אל תקבע שום דבר. הלבשה היא מחברת הכל. ומה פועל? זה בדיוק מה שעכשיו הולך להתגלות מהרדלה ומתפשט באצילות. אז אותו חיבור שהיה בספק, הוא גורם איכות מסוימת, כמו שאמרנו, בפרצופים של הזמן, של האצילות. וגם שנראה שמפני חטאינו, גלינו מארצנו וכו', עוד פעם, זה ראייה שהיא קצרה בבחינת הזמן, בסיבה מסובב, אבל באמת מי שרוצה להגיע להבנה האמיתית, הוא חייב להבין בעצם שהאצילות זה לא שורש ההנהגה. זה מה שצריכים לנו כעת, לא יותר מזה, כן? להבין. זאת אומרת שהשורש של ההנהגה
וההתפעלות של כל הפרצופים היא לא ממהותן, אלא מפעולות והציווי שמקבלים מן הראש הזה. ולכן, את תגיד לכל מה תעשה. לפי מה שאמרת, תחיל אותה לראות את עבדיך, את ידך הזקה. נכון, זה זמן זה, בזמן אחר זה משהו אחר. כאן זה קשור למשהו אחר, זה כאן משם קשור. ושם, אם אכלתי זה, זה היה עניין למחול ולגלות את הפעולה הזאת. אבל אתה לא יכול ללמוד דבר מתו דבר ולהגיד דעת. שם אכלת, למה פה לא תמעל לי? פה, אם אני אתן לך להיכנס, אתה תגרום נזק גדול מאוד לתיקון של הבריאה. עדיף שתישאר פה. כמו שאמרנו לפי פרשת דברים, כדי שדור המדבר ייכנס גם כן לעולם הבא, אז צריך שמשה יישאר בבית פאור. ואם הוא ייכנס, נכון, יכול להיכנס. אבל לפי התוכנית הכללית שנעלמת שנקראת חטא המתים, שהם צריכים גם כן להיות בארץ ישראל. נשבעתי באפי, לא הבני מנוחתי, בלא בעולם הזה, ולא בבא. לא, עכשיו שמשה באמת לא נכנס, נשאר איתם, יכולים גם כן להיכנס לעתיד לבוא. כמו שאומר הארי, זאת אומרת בזמן מסוים, במדרגה מסוימת, הנה חמי, אתה לא מבין, למה מגיע לי ככה? אבל אם תסתכל בכללות של הנהגה, בתיקון של הנהגה, כמו שאומר הרמח"ל, בתיקון של הנהגה עצמה, התיקון של הנהגה עצמה, זה הרדה, היא מתקנת את ההנהגה. זה, הוא קורא לה בדעת, תיקון ההנהגה עצמה. טוב, אי אפשר להיכנס בכל עכשיו, נשתדל לסיים, ועל פי כן שני נמצאים וכו'. כי הפרצופים מורכבים קר, ומשני נמצאים איכויות בפרצופים. אך לפעמים שולט כוח ואיכות אחד. ולפעמים כוח ואיכות אחד, לפעמים יש כפתורים סגורים, ואלה פתוחים. וזה אותו פרצוף. והוא מה שנמשך בפרצופים מעניין זה. ולפי שליטתם, הכוונה של החיבורים של מבין למעלה, כך נעשה מה שנעשה בפרצופים. בגלל אחרות, זה לא הפרצופים שקובעים. זה יסוד עצום מאוד. כי כיוון שאמרנו שיש חיבור לפרצופים, החיבורים האלה, אמרנו שיש קשר בין העתיק לבין כל הפרצופים, ושמין החיבורים ההם נמצאים איכויות בפרצופים, לפי שינוי שליטת החיבורים, השתנו גם כן למטה שליטת האיכויות בפרצופים. זה מובן. אך אינו מושג ונראה כלל. מה לא נגלה כלל? מה לא נראה? סליחה. היינו שזה השורש. אינו נודע כי אינו מתגלה. כלומר, הסיבה האמיתית היא לא מה שאנחנו חושבים. לא יתדע, אלא שרבי עקיבא למשל, הוא אומר, הכל לטובה. זה בגלל שהכל, הוא מנהל, נכון שזה מפריע לך, נכון שיש שועל, נכון. אבל יש עומק בעניינים האלה. כדי להביא בעצם את כל, לתיקון הרע. ולזה לפעמים צריך לתת גם לתגבורת של הרע, לשליטת הרע. אבל זו תחבולה נפלאה של האדון ברוך הוא. להביא את הכל אל השלמות. מה לא מתגלה? הרי רמח"ל מגלה לנו. לא, מגלה לנו כמו רבי עקיבא באופן כללי, שזה בעצם, זה להביא את העולם אל השלמות. שזו המטרה היחידה. שכל הפעולות כולם היא להביא את הבריאה, אתם אומרים, אל השלמות. טוב, זה קשה לראות את זה בכל שלב ושלב. הנה זכו אבותינו במצרים, האחים של יוסף, זכו לראות איך זה לטובתם, כי למחיה שלנו לכם. ולפעמים גם רבי עקיבא ראה איך זה לטובתו, שאכלו לו את החמור, בסדר? אבל אנו, אם אוכלים את החמור שלנו, נתחיל לבכות, כן? אבל רבי עקיבא, הוא צוחק. אבל למה? לפי ה... איך תתפוס את זה? לפי מה? יש התיקון. וזה לא רק לטובה, הרמח"ל, הוא לא רוצה להתייחס למה הוא אומר בשלוש ידיעות, שיש שלוש ידיעות, שבעצם
הרע מתבטל, ובסוף הטוב ישלוט וכו'. אבל נשאר טעם מר בכל זאת מכל המאורעות הרעות. לא, גם זה יתוקן, אומר הרמח"ל. בשלב הראשון של מלך המשיח, אז הוא יראה שבעצם הרע הוא היה לטובה, אמצעי כדי להגיע לטובה. אבל לא בלענו את לא בא לנו את הכדור, זה לא נבלע, זה לא עבר טוב. יגיע, עכשיו אני מבין, ואז באמת שמחנו כמות איתנו, העינוי או הצרה, באמת היה כל כך, הופך לשמחה גדולה, הופך מיגול לשמחה. זה רק פורים, זה רק פורים, יש המושג הזה, שנהפוכו. ונהפוכו, מה שחשבו לעשות, זה נפל עליהם. ומה שרצית ללבוש אתה, זה מודחה שילבש אותו עכשיו. ונהפוכו. זאת אומרת זה הנהגה האמיתית. כל הספרי נביאים התבטלו. מגילת אסתר, זה הגילוי של ההסתר פנים. זה הגילוי של ההנהגה הנעלמת. זה המגילת אסתר. זה העתיק. טוב, ולפי שליטת הלמעלה לקרנס, שנעשה פרצופים, אמרנו את זה, אך אין המושג בנראה, אלא שהשינויים הנמצאים בפרצופים, לפי שהשינויים רואים אותם בפרצופים. גם זה, בכמה מיני מצבים מוקרים אחרים מתחדשים בה. כלומר, מאיפה באים השינויים האלה? למה באמת פתאום עכשיו היסוד בוקע ובוקע את היסוד אבא בוקע את יסוד אמא? הרי מתלבש בו, מתרסה בתוכו. למה בפורים יש הבקיעה הזאת ועוברת ומגיעה עד לנוגבה? אבא יסוד ברטה. אל תחשוב שבאים ככה סתם. זה באים לפי התכנון של ההנהגה. דהיינו, לפי מה שקורה, המקרים האלה, בכמה מיני מצבים ומקרים אחרים, מקרים שמתחדשים בה, זה מההנהגה הזאת, שהיא כאילו באה במקרה. לא במקרה, זה בגלל שלא נודע את הסיבה, אז אני לא קורא לזה, קורא זה במקרה. את כל אשר קראו. שלפעמים נראים בפרצופים שליטת אורות ותיקונם, ולפעמים חסרונות. ואינו כל אותם העניינים, שהוא מבחינת חסרונות או תיקון, הרי אתה רואה, זה אלו מוכין, ואז גבירים מוכין, לפעמים יש אחור באחור, ולפעמים, מה גורם כל זה? ואינו כל אותם העניינים מפורשים בספקות, בדברי הרב זר גם כן, שמעניינים במצב שלהם, ובזה עניין אחר, המפורשם, ידענו שהם יוצאים, מאיפה? מזה, מהראש הזה. הם לא נמצאים בעצם בפרצופים, זה רק בבחינה זמנית. אבל שם נמצאים כולם ביחד. זה מה שאנו אומרים שרשע דלייטדה הוא שורש לזה העניין. הוא השורש שכל רגע של השינויים בפרצופים נמשכים מן הרדלה. אך אין שום אחד רואה אותם, שום נביא הכוונה, מה שהם באמת, כיוון שהשורש אינו נראה, אי אפשר להשיג אותם באמת ולבוא עד תכונתם, הכוונה, הסיבה האמיתית. ובכל זאת, כמו שאמרתי, גם אם אני לא יודע את הסיבה האמיתית, כלומר, נקודתית, אבל מבחינת הכלל, אז אני יוודע בסוף בעצם, אני השם עושה כל אלה, שהמעשים שלנו, כל המעשים שנעשו בעולם הזה, אין לך מעשה שלא נולד מהחיבורים האלה. ואתה רואה במעשים דבר והופכו, מהקצה לקצה. והקב"ה מחבר באותו הזמן, זה נפלא. אם יש אדם אחד שיכול לחבר את, ברגע הזה, כל מה שנעשה בכללות הנבראים כולם, וכל נמצאים מן הכוכבים העליונים,
ועד הג'וקים, או לא יודע, החלקים הכי שפלים שיש, אז הוא יכול לעמוד על הרדלה. בגלל ש, שהכל נמצא בדבד, אלא מבחינת הסיבה האמיתית, אם אתה רוצה להבין, למה קרה ככה? אתה צריך להבין את כל מה שקורה באותו הזמן, בכל מקום. והגם שהרוב של הדרושים, של החז"ל, באמת הם סובבים אחרי המשפט, ואחרי השכר ועונש וכו', אבל היו שניים, איוב וקהלת, שלמה המלך, שניסו לעמוד על זה, והשתגעו בסוף. כלומר, מה המסקנה? מקרה אחד לכולם. איוב מה אומר? גם הוא יכול להגיד, התחיל להגיד שטויות גם כן, עד שהוא תשמע, יש דברים שאתה לא יודע, יש דברים שאתה לא רואה, ותחכה, אבל אתה לא רואה אותם עכשיו. היית איתי בהתחלה, בגלל העולם, אתה תהיה איתי בעוד 200 שנה, אז מה יש לך עכשיו? היות שההנהגה הזאת, עוד פעם, היא כל עניינה, כמו שנראה עוד ועוד, העברה, להעביר, להעתיק את הנצחיות אל הבחינה של הזמן. אבל צריכים לדעת שמה שקורה בזמן הוא בחינה אחת של הנצחיות. מתי אני אשיג את השלמות? רק אם יתחבר את הכל, גם אם יחובר הכל. בשעה שיתחבר הכל, כל המעשים של כל נמצאים, של כל הזמנים, אז אני יכול להשיג. מתי זה יהיה? יום הדין הגדול, זה תחיית המתים. למה? תחיית המתים היא מעבר. למה? לנצחיות. זה אלף השביעי, שהוא מעבר אל הנצחיות, שהוא אלף השמיני. 12 שעות יש, כמו שכתוב בסביבת הסנאותה. 12 שעות יש. העולם יחרו 12 שעות, אבל 12 שעות יהיה גילוי, וזה סוד שתי שבתות. לא מקיים מזה שתי שבתות בגלל שאלף השביעי, אז שתי שבתות. אז, אבל השבת השנייה היא המעניינת. איך המעשים שלי? החורבן הוא בעצם, זה הפעולה שלו, שלא מובן כלום, שום דבר. זה תוהו ובוהו. אבל דווקא בסידור, שהגמור יסדר את המעשים כולם, מההתחלה ועד הסוף, אז אתה תבין בעצם למה היה צורך בקוסבי, ולמה היה צורך לא יודע מי להגיד שמות. וכל זה היה צריך, ובכל המדרגות היו צריכים, כדי להגיע אל אותו הרגע הזה, שהוא המעבר של הקיבוץ השלמים, להביא אותם אל השלמות. והם הקיבוץ השלמים, לבדם, השאר הוא צריך להתלוות אליהם באיזו צורה, להיכלל בתוכם. אבל כעת, אני צריך לדעת שההנהגה הזאת, היא מתפעלת מן הראש הזה, מן המחשבה העליונה הזאת, שכל מטרתה היא להביא את העולם לשלמות. אבל בהלכה למעשה, קשה לעמוד. ורק רבי עקיבא וכמו יוסף הצדיק וכו', אז גילו לנו בעצם את ה... נסיים בסיפור שמשה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, זה תורה וזו שכרה. אז מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? שתוק, ככה עליו המחשבה. אז לפי רבנו ארי, מה זה ככה עליו המחשבה? רבי עקיבא עלה במחשבה הזאת. הוא עלה במחשבה הזאת, זה הרשע דלא יתעדה, חוץ מן הקרח הזה. הקרח הזה הוא שלא מבדיל בין מים למים, כמו שהסברנו היום, הוא לבד עלה במחשבה. ובמחשבה הזאת, זה התגים, סוד התגים של האותיות, זה לא אותיות כבר, זה סוד הכתר. מה זה הכתר, אם לא עתיק? גם אברהם אבינו אומר הרמח"ל, השיג את עתיק, עתה ידעתי. וירא אליו, אז בהר אדוני יראה. כאן בעקדה, בשעה שאברהם ביטל את כל המחשבות, כל הסיבות הקרובות, וכבר הוא לא נמצא בשאלה ובשאולה, הוא נמצא במקום שצריך לפתוח בקדוש ברוך הוא, ואז
אומר הזוהר, רק כאן, מקום אחד בתורה, נזכר העניין הזה של העתיק. איפה? כאן באה עקדה, בי נשבע תינום אדוני, מי שנשבע, נשבע במי שקדום ממנו. זה שנשבע, כמו שלמדנו, נשבע במי? בעת, שכאן ההנהגה, ההנהגה היא פה, על מתי אתה משיג אותה? בשחיטה? לא צריך שחיטה, באה עקדה. עקדה של מה? של הכלי, של הגוף, של הדעות, של הטבע, לעקוד את הכל ולעלות אותם. בחיבור עם הנשמה, עם הקו, ואז ודאי שמשיגים את הידיעה הזאת. באמת, בשעד שאדם נפטר מן העולם, אז הוא רואה את הכל. הוא רואה את הסרט שלו. אבל בשעה שיקום לתחייה זה לא הסרט שלו. מה הוא, מה חלקו בכל התיקון של הבריאה? ורואה את הכל. ולמה הגיע באותו זמן, וכמה, לפעמים הגיע 10 פעמים בעולם הזה. לפעמים 50 פעמים הגיע. ויראה את הכל כאחד. הסרט הזה זה נקרא רדלה. שהוא בעצם כלל המעשים. והאדון ברוך הוא כבר ראה, גול מי ראו עיניך, ראית, הכל ראית כבר. כי אתה השם רצית, כי אתה השם עשית. אבל איזה אמונה צריך בשביל זה? צריך רק דבר אחד, רבותיי. הביטול של חב"ד, של חוכמה בינה ודעת. כן? החיבור של ימין שמאל באמצע. צריך להתחבר לכתר. הכתר זה עתיק, זה עתיק. ושם בעתיק אתה מקבל שהכל הוא טוב מאוד. וירא השם את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. גם משה הוא לא בטוב מאוד הזה. כתוב טוב, כן, אבל תראו אותו כי טוב. אבל טוב מאוד. טוב מאוד. זה דוד המלך, זה רבי עקיבא, שראה בעצם שהכל פועל ממנו, והוא, יש לו תוכנית, אבל נמצא באמצע. ואני קובע משהו. בשעה שאני מחובר, שאנחנו מאחדים את שמו יתברך, השם אחד, אז ודאי שהמעשה שלי, אני מחבר אותו לייחוד ולתיקון, אז ודאי שאני מקבל את הערה הזאת, מקבל את החלק הנפלא הזה ביודעין, שאדם משיג ביודעין את התיקון, את החלק שלו. אמנם ודאי, כמו שאמרנו, הסיבה האמיתית, הסיבה העליונה, היא נעלמת מעיני כל חי. ורק בסוף, שרק בסוף, אז מתקשר. אתה יכול לדעת באמת לגביך על המבטה, בגלגול זה, בגלגול הקודם וכו'. אבל כל זה נשאר עוד בעולם הציל, בעולם של הזמן. לא, זה לפני הזמן, לפני שכבר הוא קבע הזמן, הוא כבר קבע את כל המהלך כולו. עד כאן ברוך לעולם, אמן ואמן. עזב, גבור וגדר, רבי יחיא בן עקשיא אומר,